רצו להקים בית עלמין. רצו להקים בית עלמין. לא זוכר באיזה עיר זה היה. אז אתם יודעים, היה... כשלהקים בית עלמין בר מינן, מקדשים את המקום לפני כן, שהמקום יוכל לקבל נפטרים, עושים שם תפילות, עושים שם זה. אז... היה איזה אדם אחד, הבית העלמין כבר היה קיים 130 שנה, הוא עשה סיבוב בבית העלמין והוא רואה מצבות בר מינן 130 שנה, אתם יודעים איזה כמויות שנפטרים. הוא פתאום ניגש לאיזה קבר והוא רואה שעל הקבר כתוב ברית כרותה לשפתיים. מה? מה זה ברית כרותה לשפתיים? מה זה בית קברות פה שזה פה כותבים מאמרים? מה זה? מה קשור על הקבר ברית כרותה לשפתיים? לא יודע. שאל את ההוא, שאל את ההוא, אף אחד לא יודע לענות. לא היה שם אחד מבוגר, אמר לו, אני אספר לך. אמר לו, תדע לך, כשבאו להקים את בית העלמין הזה, היה פה תפילות, היו רבנים, היו עשו פה תהילים, התפללו לשם, שהולכים לעשות פה בית העלמין, והיא רצו שאנשים לא ימותו, ויהיה ערך, אורך ימים לאנשים. זה לא פשוט, זה סכנת נפשות. רבותיי, היה שם עובדי, גם עובדי עירייה בתוך החבר'ה. אחד חמד לו לצון, והוא חשב שזה בדיחה. חבר'ה, מי מתנדב להיות הקבור הראשון כאן בבית הקברות? תגיד לי, מה אתה מפגר? מצאת לך זמן לצחוק? מה זה בדיחה? אבל אחד, עוד יותר ליצן ממנו, חושב שזה צחוק. אבי! כולם צוחקים, עושים כפיים, מזל טוב, לוחצים לו יד. עברו שלושה ימים רבותיי, ואותו אדם שאמר שהוא מוכן להיות ראשון היה בתאונת דרכים ומת, והוא היה הראשון שנקבר שם. כתבו על הקבר שלו ברית כרותה לשפתיים, דיר בלק, תיזהר עם הפה שלך. אותם אנשים לא מבינים מה הם מדברים, אנשים לא מבינים מה הם רוצים מהפה שלהם. הלו בן אדם, פה זה פה, זה קדוש, זה כלי שרת, מתפללים עם זה, פועלים עם זה ישועות, לומדים עם זה תורה, זה כלי קשר ישיר לבורא יתברך. אמרת מילה, חס ושלום את הרגע, שאתה רגע שעת רצון, אתה בצרות, לאן אתה הולך? כי השם דיבר טוב על ישראל, תדבר טוב. וזה אנחנו רבותיי צריכים להחדיר את זה לראש הדק, תבע דק.